יאללה, let's go, איראן. כולנו כאן, אנחנו מוכנים. Let's kill some monsters. TPK. רגע, אתם רוצים להרוג מפלצות או להרוג את עצמכם? תחליטו, זה לא הולך ביחד. לא תגיד לי מי להרוג. Why not both, איראן? כן, אני מתאר לעצמי, אתם הולכים מכות עם קבוצות מפלצות שמורידה אתכם כמעט לגמרי, ואז אברוס מטיל פיירבול שמוריד את השאר. בדיוק, מוריד את כולם, תמות נפשי עם מפלצות. תמות נפשי! די, אברוס מטיל פיירבול, קחי אותי הביתה! אם עושים פיירבול כולנו כמו תמיד לגלגל 8 נזק וזהו. כן, אבל אם כמעט הרג כולכם מתים, אז יש לי סיכוי להרוג אתכם. ואז אחרי, ואז השוט דומם. אני כזה בא לשיר שיר, תקשיבי, מצאתי דרך שנחזור הביתה ממש מהר. רגע, ואז יש שוט דומם, רגע, הכל שקט, כולם מתים, ואז מערימת האפר. הכנתי דס וורד. בוא, בוא, אתה תזכור שעשית דפורד. אני אזכור שעשיתי דסוורד. זה מה שכולם אומרים. Let's go, let's go, איראן, אנחנו כבר מאחרים בחצי שעה. אתם יודעים איך מתחילים. אוקיי, אז unpause us first. מה קרה? מה קרה? אחרי שירדנו לפה למטה, החלטנו לעלות טיפה למעלה. כדי שאברוס יוכל לשחק עם קיר. אני רק רוצה לציין שאני בדרך כלל מסדר את הפרקים, עשיתי את זה בכוונה כדי שמי שרוצה להוריד את כל הפרקים זה עדיין יהיה מסודר, אז זה בדרך כלל Dungeon of the Mad Mage, פלור, משהו, פארט, משהו. אז הפרק הקודם היה פלור 20, ואז 21, ואז 20, 19, 18 ו-21 שוב. זה רק כאילו אנחנו מנסים להעביר קוד למישהו. 20, 21, 18, 19, 21. אז פעם קודמת עלינו לקומה 19. לשחק כמו ש... להביא לאברוס לשחק בקיר. אברוס שיחק בקיר, עשה כיף, הכל היה טוב ויפה. עשינו איזו מנוחה ארוכה בתוך האחוזה שלו. ואז אמרנו טוב. בואו נשחרר את המפית, הוא אמר לנו, את שחררנו את המפית, הוא אמר לנו יש דברים טובים. אנחנו נגנוב אותם, גנבנו אותם כמובן. מבריחה מלאת דגים, פשוט, במקום לתקוף אותם ולחסל אותם, שחינו בזמן שהם נשכו את שיר, ושם הוציאה את החפצים ויצא. עכשיו אני חושב על זה, זה כמו הקטעים האלה עם סקובי דו, שכזה רואים את שיר שוחה לכיוון הזה, ואז דגים שוחים אחריה, ואז חזרה לתוך הפריים היא שוחה לכיוון השני, ודגים שוחים אחריה. סיימנו להוציא את החפצים, אמרנו טוב. בואו נמשיך בדרך, רצינו לרדת למטה. בדרך, כמובן גם למדנו לפני זה שטוואד, הגמד עם שם כמו של מכה בספר קומיקס, חיסל פה כמה יצורים, את היצורים הגדולים שהיו בקומה, ופשוט המשיך למטה. מי יודע מה הוא עושה עכשיו? אולי הוא נלחם במד מייג' בשלב הזה? אנחנו לא יודעים. אז המשכנו לרדת ואמרנו, טוב, ניקח את העגלה למעלה, נגרור אותה איתנו, או פשוט נלך. כי אם נגרור אותה זה יהיה מגניב, ונוכל לעלות עליה במקרה שצריכים לעשות נטישה. אבל אמרנו שנחשוב על זה, וחשבנו על זה, הרבה זמן, עד שהגענו להיום. עכשיו אנחנו מתחילים לסיים ולחשוב על זה. כן, ואנחנו חושבים על זה. זה לא היה הכל. ואני אבקש מ... אלון שיעצור אותי ברגע שהוא רוצה to interject. ירדתם למטה לקומה 21 וראיתם את המקום הזה פשוט מכוסה בדם, נראה כמו פרופר מכרה כלשהו. רגנר אולי יכול להגיד לכם ככה נראה מכרה, אולי סתה, אולי רוצה, יש לו הערות לשיפור, אבל ככה נראה מכרה. אבל יש כתמי דם, רובם מאוד ישנים, על הקירות, על הרצפה, חלק על התקרה, ואפילו יש איזשהו קאט כזה שבו רואים את אברוס כזה מסתכל על הקיר שמלא בדם, ואז כזה מין כזה בלופ, טיפה ניגרת מהקיר ונוזלת לרצפה. והחלטתם להמשיך במעלה צפון ה... פיר.
לא פיר, המנהרה, המסילה, בדיוק, זה מה שמדע שאתה חסרה לי. טיפה נרמות לעלות למעלה. כן, המסילה הזאת, יש עליה קרון אחד, הוא נראה יחסית פשוט, אפשר כשאתם עוברים לעלות, אתם רואים שבאמת הבלם הפשוט שלו is engaged, והמסילה פה היא כלפי מעלה בשיפוע קל. רגנר, נראה לך גמדי? אני מסתכל, האם המכרה נראה לי בתור בנייה גמדית? אני מפעיל את הצ'יטינג, מפעיל את הדוורף ויז'ן. מפעיל את כל הפיצ'רים. ארכיאולוג דוורס ויז'ן, אקטיבייטד. קשה לדעת בדיוק אם זה גמדי או לא מהמעט שראיתם, אבל זה נראה כמו מכרה. ומה, אני אפילו אוסיף ואגיד לכם, כי הדמויות שלכם אמורות לזכור את זה, שהר תחתית היה במקור מכרה של שבט מלארקין. מכרה אדמנטיים. האם החלק הזה גם היה או לא? זה חלק מהזה. עם איך שהלסטר משחק עם המבנה, you can't really tell. זהו, בדיוק, I can't, זו השאלה, האם זה באמת היה חלק או לא. טוב, חבר'ה, בוא נמשיך. טה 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 טה. אני מכיר את זה, גם לנו יש משהו בסגנון הזה. אה, באמת? אצלנו קוראים לזה The March of the Dwarf. גם אני מכיר את זה ככה. כן? או בקיצור, דוורוון מרץ'. לא הכרתי את הקיצור הזה. או, אז כן, זה אכן דבר שקיים. Charge of the Light Dwarves. זה שיר של טקסים, בקרבות, אתה יודע, זה עובד נהדר. זה בעיקר לטקסים. בחדר הזה, גם, המנהרות פה הן בגובה של 10, בקושי 15 פיט, ההיכלים יותר קרוב ל-20. פה יש עגלה שנמצאת על המסילה, מלאה באופרה, וכל הגלגלים שלה מוחזקים על ידי בלמי עץ. אני מסתכל באופרה. זה נראה כמו אופרה. מסתכל עמוק יותר. אתה נתקע באופרה. אוקיי. תטעם את זה עבר אפול, זה לא בטוח שזה אופרה. אני שופך אופרה על רוי רגנר. זה יותר להפיל אופרה על רגנר, כי זה לא חצץ או משהו, זה בלוקים. של מתכת בתוך אבן שצריך לאבד. זה יותר כזה, אברוס כזה שולף אבן בערך בגודל של הראש שלו, ומנסה כזה להרים אותה מעל הראש של רגנר. וואו, אתה צריך שום עזרה. אז אני זורק את זה לצד, כן, זורק את זה לצד. טוב. אברוס, do you even lift? קודם כל, אני רוצה להגיד לך שאני השני הכי חזק בקבוצה הזאת. אז אתה גם השני הכי חלש בקבוצה הזאת, אם ככה. נכון. אוקיי, אז בואו נראה, יש כאן איזשהו כוך מסוים. אם סיימת לשחק עם האופרה, אברוס? יש שם מנהרה... אופרה. מנהרה צרה. רגע, אנחנו רוצים שאני אטיל דיטקט מג'יק ואתה תטיל את הדיטקט פויזן? שור. Let's do it. אני אקח עשר דקות. What's the worst thing that can happen? יתקפו אותנו ונמות. זו הייתה שאלה רטורית, ידידי. וכל הארט תחתית יקרוס על ווטרדים. כן, זה הייתה שאלה... זה הכי טוב לחשוב עליו. זו הייתה שאלה רטורית, אין צורך לענות. לא מאוד צפוי. טוב, בוא נטיל דיטקט מג'יק. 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 כן, המנהרה הזאת היא נוטה קצת לכיוון למטה. רגע, תסתכל איזה כיוון זה צפון. בבקשה. אוקיי, אתם יודעים איך המפות מסודרות, בהנחה והוא יכול לשלוף את המטעים שאתם רוצים, אתם יודעים איפה זה צפון.
כן, אנחנו יודעים איפה זה צפון. סבבה. סיכמנו את זה. נכון, אבל אני רוצה כאילו שהדמויות יהיה להם את הביסטור. שור, הצפון זה שם, ידידי. נניח שבבדיקה של 3 שניות בערך אתם יכולים לדעת איפה הצפון ואתם יודעים את זה. אני מניח שאם האינטלקט הגבוה של אברוס הוא לא ממש מאבד את הצפון יותר מדי. ויש לנו גם את רגנר שהוא גמד ו... מניח שלא. יש לנו גם גמד. יש לנו גם גמד. ומצפן. הירידות בעליות בין הקומות קצת מבלבלות, כי הן יכולות לעשות המון בלגן, וברגע שאתם בקומה מסודרת, זה יכול להגיד לכם איפה הצפון, ואתם יכולים לפי הפניות לשמור על זה. אוקיי, יאללה, let's go. טוב, אז אנחנו עם דיטקט מג'יק ו... ודיטקט פויז'ן אנד דזיז. אוקיי, אז... יש פויז'ן אנד דזיז. פויז'ן אנד דזיז. יש זיז? גם תזיז הוא מגלה. בדיוק. במנהרה שאתם נכנסים אליה כרגע, ושרגנר לקח צעד נועז קדימה. יש... לבנה בגדול הגמד. יש ערפל... בגובה של קצת יותר מהסוליה של המגפיים שלך מכסה את הרצפה פה ונוזל בעדינות כלפי מטה. אברוס מיד קולט שזה אשליה. בגלל שזה ערפל, קשה למי שלא פשוט מחפש אשליות לראות את זה כי זה ערפל. אבל כשאתם נכנסים יותר פנימה אתם רואים מתוך הערפל סוג של יוצא, סוג של מתמצק, כנראה רגנר רואה את זה ראשון, דמות של גמד. רגנר יודע, זאת גמדה, לא גמד. אבל כי, בעיקר כי היא לבושה, חוץ מזה שהם מאפיינים גמדים, היא לבושה בשריון לוחות מאוד מסיבי ורציני, מחזיקה מגן ביד אחד, איזה קייט שילד יפה, ומטה ש... שלפחות באשליה נראה כאילו זוהר באור יקרות, לפחות הראש שלו זוהר באור יקרות, נראה כאילו נלחמת באויב שאו לא רואים או האשליה לא מייצגת. אפשר לראות על החזה שלה, על החזה של השריון וגם על המגן, יש סמל כזאת של יד מושטת כאילו לעזרה או לקבל משהו, והיא פשוט משוריינת מקצה לקצה. והיא מניפה את המייס שלה על איזשהו אויב שאנחנו לא רואים ולא בטוח אם זה פוגע או עושה משהו, הוא פשוט נעצר ותוך כדי שהיא מניפה אותו כדי להכות שוב משהו בלתי נראה פשוט מפריד את הראש שלה מהגוף שבעוד איזה כמה פריימים של האנימציה אף קצת נופל והכל מתנדף. אני יודע מה זה היה הסמל הזה של היד? גלגל רליג'ן. Oh no, not religion. Not religion. How will I do that? I don't know. Maybe roll your religion. Probably. 24. כן. אין לך בעיה. זה לא האל הגדול, זה לא אל גדול של גמדים, אבל הוא בהחלט מיוצג. לא במיעוט, טורם, also called the loyal, aka the loyal fury, aka the true, aka the hand of righteousness. הוא אל של חובה ו you know, duty, אמינות ובעיקר המאמינים בו בשביל עומדים כנגד שחיתות וכבוד ו all those good things. I see, social justice warriors. סוג של. אוקיי. אני מסתכל על הדבר הזה, אני נעצר לרגע. אוקיי, הגמדה עצמה אני מניח שלא הכרתי אותה, אבל אם היו לה עוד סמלים, סמל של בית מסוים. גלגל ארקנה. Oh damn. זה פחות טוב. כנראה לא תגלגל יותר גבוה ממני. 8. לא, אתה לא מזהה על שום דברים נוספים שיוצאים דופן. אתם ראיתם את זה? כן, ראיתי את הגמד הזה שערפו לו את הראש. זו הייתה גמדה. אוקיי. Did you just assume her gender?
או שאתה אולי רוצה להגיד, you dwarves, you all look alike. לא, לא כל הגמדים נראים, אני יכול להבדיל בין אבריל לרגל. טוב, בכל מקרה, אני מסביר לכם על הסמל שייתתה, היא ככל הנראה הייתה פלדינית צדק שנלחמה ברוע ו... למה פלדינית? אתה מסקרן אותי? כאילו למה לא פריסט? אני... היא יכולה להיות גם פריסטית כמובן, אבל אני חושב שהכי הרבה שנתקלתי בהם הסמל הזה דווקא היו פלדינים, אתה יודע, כי מאחר שהם יותר מתמחים ב... אתה יודע... לפחות זה מהניסיון שלי מה שיצא לראות, אבל היא יכולה להיות גם כהנת באותה הזדמנות. אין לנו משהו חד משמעי לפה. לא ראית על הסמדים שיכולים להצביע לכם? לא, לא ראיתי, אבל איפה אגב ראינו את השלה? ראינו אותם בצד הזה, בצד השני? במורד המסילה. אני רוצה לחקור את זה קצת. אני אלך לכיוון ההוא. אני... זה היה אשליה, נכון? כן, בהחלט אשליה. אני גם אומר לכם שזה הכל פה למטה זה אשליה, ואשליה, ואשליה. העגלה אינה אשליה. לא, אבל אם השנר אומר שאשליה זה אני מנסה to disprove it. What? אתה יודע, כשאתה יודע שמשהו אשליה אתה יכול לזרוק איזושהי זריקה כדי לא לראות אשליה יותר. Investigation. כן, יש investigation, זהו, זה סוג של disbelieve, אבל אני אוהב לחשוב על זה בתור אם אתה רואה משהו, אז usually take it as face value, אלא אם כן זה ממש לא בסדר, וזה כמו להסתכל על תמונות סטריאוגרפיות, אתה צריך קצת להצליב את העיניים כדי לראות דרך. שור, אז רגנר יצליב את העיניים. מה אתה מנסה לראות? אני מבעד לערפל, מנסה להעלים את הערפל, או שאי אפשר להעלים אותו לגמרי. גלגל אינבסטיגיישן. שור. כן, אתה מסוגל, אתה מתרכז רגע בערפל, ואתה מסוגל לראות אותו קצת יותר שקוף מאשר הוא בדרך כלל, בערך 5 סנטימטר שהוא תופס על הרצפה. הבנתי, אוקיי. אני מסתכל כאן מסביב לה... איך נדרת לתמון המלכודות, כאילו, אז... אל תתרחקו ממני שאני אשים לב. כן, שיר מסתכל דרך מלודי בבליינד סייד שלה, ואז הסתכלת כזה על העברות, הסתכלת בעליים שלה ומצביעה לערפל. אתה לא אמור להיות אמיתי, עוף מכאן. She's trying to disbelieve. אוקיי. הקטע הזה ששחקנים נתקלים על משהו כל כך לא חשוב. זה מאוד חשוב שנוכל לראות את הערפל. כן, אתה יכול גם להסתכל שאם אתה רוצה. יש לי סיכוי מאוד מאוד גבוה לעבור את הדיסטי של האשליה. איפה העברות איי? אברוס הוא אשליה כאילו, לא הבנתי. לא, אמרתם שיש אשליה. גם שיר עם היכולת הריכוז המוגבלת שלה מצליחה לכוון את הראייה שלה, כן. כן אשליה, לא אשליה, כן אשליה, לא אשליה. בוא נסתכל שנייה למעלה לפני שקופצים להגלה. פה יותר כאילו לבנים אחרות. כן, זה נראה מרוצף. אתם רוצים רגע להסתכל באזור המרוצף? מרוצף, אבל לא פחות מכוסה בדם. אני רוצה להסתכל פה כזה, אני רק כמו הוויס אטום קודם. שנייה, תנו לי רגע, אני רק מסתכל מסביב לראות האם קיים כאן איזשהו תיעוד לקרב שהיה, או ש... סתם מסתכל מסביב. גלגל מסתכל. Oh no, it's not my strongest thought. Investigation. You... שחר. לא, אני גם לא רואה, investigation זה secret role. כן, בכוונה. אתה מסתכל פה, אתה מסתכל לשם, אתה לא רואה שום סימנים. א', כל המקום הזה מאוד מכוסה בדם, בספק אם היית שם לב לדם מאוד ספציפי. אבל אם היא נפלה פה, אז מישהו הזיז את מה שנשאר. הבנתי. כי אין פה שריות לשריון, לעלה שלה, לציוד שלה, אפילו לא אור מתפורר. הבנתי, אוקיי. אברוס, למה זה מבוי סתום? יש פה... תראו, אני גם רוצה לחפש לראות אם יש פה איזה מעבר סודי. יש פה מעבר סודי? לא. יש פה מעבר לא סודי? גם לא. כן, הנה הוא. שיר הולכת לכיוונו. המעבר הלא סודי.
לא, אני אומר בואו נשאר שם, חייב להיות שם משהו, אין סיכוי שסתם יש כאן מבוי סתום. לא יכול להיות שאירן פשוט מצמצם חלקים מהמבוך רק בשביל שלא יהיה לנו משעמם. או שמי שצייר את הקומה הזאת אמר בוא נשים פה עוד משהו רק כדי שאנשים יתקעו קצת. טוב, בוא נחזור לאיפה שרצינו, למרוצף שרציתם. אבל אחרי האזור המרוצף אנחנו עולים על העגלה ונוסעים עליה. שיר, אנחנו יכולים לעשות ג'ון ריין. אם תקעו לי לילה, אני יכול ללמוד את הקסם עם הסוסים. ואז סוס יגרור אותנו ברחבי המקום הזה. אם נצליח למחר. אם נגיע למחר, אני מאמין שנצליח. זה קצת מוזר שבכל המקום הזה בינתיים לא ראינו אף נפש. היה. כן, המקום הזה, החדר הזה מרוצף יותר, אם כי עדיין די מלא בדם. לשתי הקירות הצפונים והדרומיים יש מדפים ומטלים שמכילים כסדות, מקושים, פטישים, יתדות על מדפי אבן, וכולם די מלאים בחלודה. האם זה נראה ציוד של גמד? זה נראה כמו ציוד קריאה שגמדים גם יכולים גמדים גם יכולים להשתמש בו. האם זה, יש שם מקושי אדמנטיום או משהו מיוחד? אני מסתכל האם יש סימנים על הקסדות. אדמנטיין לא היה נכנע לחלודה כל כך מהר. הקסדות, אם היה להם סימנים אז החלודה העלימה אותם. זה נראה שהתחולל כאן טבח נוראי בקומה הזאת. לעומת זאת, הדלת ששיר מנסה לפתוח נעולה. או גאד, רגע, מי יודע לפתוח דלתות פה? אני. רגנר. יש לו את פורץ המנעולים הכי טוב פה. כן. שנייה רגע. Stand back everyone. שנייה רגע. אוקיי, גם עם כמות האינטליגנציה הנמוכה שיש בחבורה הזאת, אתם כנראה יכולים, במתאזן אני חושב שזה די נמוך, אתם יכולים להסיק ש... זה שזה נעול, זה כנראה בכוונה כי מישהו עשה את זה, ואם יש פה מישהו שעשה את זה, לפרוץ את זה בכוח כנראה יקרה להם. Just so you know. אוקיי, אני רק אגיד שהממוצע פה של החוכמה הוא די גרוע. מה, נכון, מה האינטליגנציה של רגנר עכשיו? 19? 19 ועוד 20. הוא עם זה? 8. אוקיי, אז האינטליגנציה פה קצת יותר גבוהה, אז אברוס ורגנר יכולים להקיש את זה בעצמם. כן. כן, בסדר, אנחנו... We are not the stealthy kind of adventure. 15. זאת דלת אבן מחוזקת בברזל. אם רגנר ייגש לזה עם המקוש הדמנטין שלו, הוא כנראה יכול לעבור את זה בכמה דקות. אבל, יא, זה הכל. אני אשתף אתכם, אם נרצה שנפרוץ את זה, זה כן ייקח כמה דקות. אוקיי, לך על זה. אוקיי, שנייה, יש לי שאלה חשובה, רגע, האם יש לך את הקסם סיילנד? אני לא מאמין שהכנתי אותו היום, זה לא קסם שאני מכין ככה ליום יום, הוא לא כל כך שמוכן. אולי אנחנו צריכים להכין שילוב, שאני אכין נוק ואתה תכין סיילנד, ואז אוכל לפרוט בשקט. אם אני אכין סיילנס, אז רוב המדלתות אני מניח שאני אוכל כבר לפרוץ בברוט פורס. אבל... כן, אבל... טוב. סאברוס, תבקש מסאברוס לקנות מגילות של סיילנס וזה. רגע. אני אחפש מלכודות על הדלת. נגיד אינסטגיישן. רגע, שיר, אין לך את הקסם הזה שאת יכולה פשוט לשגר אותנו לצד השני? כן. תמיד אפשר לעשות את זה? אברוס בטוח בסבירות מאוד גבוהה שאין מלכודות על הדלת. אני לא מאמין שיש מלכודות על הדלת. אוקיי, אז כן, אתה רוצה לבזבז לי קסם? פשוט להשתמש במקור שלך שלא נהרס גם ככה. אל תגידי לבזבז קסם, תגידי להשקיע. אתה רוצה שאני אשקיע קסם בזמן שהמקור שלך הוא מקור גמדי מחוזק שלא נהרס? העניין הוא שיר, שאם נעשה את זה אנחנו כנראה נתריע למי שנמצא כאן, אם מישהו אחר נמצא כאן, שאנחנו נמצאים, זה לא הולך להיות שקט. אבל אז אנחנו יכולים לדבר איתם. אוקיי, אז שנייה רגע, לפני שאנחנו עושים את זה בוא נראה שאנחנו לא נכנסים לסכנה. מה, הכנת את הלחש אגורי? לא, הכנתי לחש יותר טוב. דיטק סוקס. לא. נו טוב. פיינד פמילי.
אהו, אתה יכול לשגר אותו מעבר לדלת? כן, הוא צריך להשתגר 30 פיט. לא רשום to a point you need to... אוקיי. אז עושה זאת. טוב, אני אנסה לשגר את כלו למעלה. למעלה? מאחורי הדלת למעלה. יאנו, 10 פיט גובה. עד העליון של הדלת. כמה גבוה? לא ממש גבוה. נגיד, יש את המסגרת של הדלת, אוקיי? אז בצד העליון שלה. אין לי רגע לשלוף את כלו. אוקיי. אני רואה את ערן שולף תופר מהיד. אני חושב שיהיה לי יותר נוח אם אני אמיין את ה-PCs לפי מי לא משתתף. מה שיותר משר לפי מי כן משתתף. אז יוצא כאן לשלוף דברים. ואני מסתכל דרך עיניו של קלו. אוקיי, אז לפני שאנחנו עושים את זה, אני רוצה שתגלגל יוזמה. אוקיי. ואז אני אגלגל יוזמה בשביל אלה. אז מה שקורה זה ככה. קלו, שים לב שכל מה שתי הפעולות שאתה רוצה לבצע שתיהן לוקחות אקשן. אז אתה מזמן את קלו, הוא מופיע, אתה יודע שהוא הופיע מעבר לדלת בצד הגבוה שלה, והוא לא נתקע בתקרה. הדבר הבא, אחרי שעבר עושה את הפעולה הזאת, אתם שומעים בפנים, מה אנחנו שומעים? כן. רגע, אני חושב שמישהו מכם יודע לדבר את זה, אז... דיפ ספיץ' מה? בואו נראה. דיפ ספיץ', כן. אבל זה, הטקסט נעלם לי, כי הוא לא הופיע בצ'אט. אז make it everyone. What is that? Kill it. מדברים under common. ואז נזרק ג'אבלין על קלו. הם מדברים under common? כן, זה מה ששיר אומר. Critically hits and dismisses him. טוב, אז הוא לרן קריטיקלי היטס, לא יודע. טוב, אז תנו לי אני אדבר איתם דרך הדלת. אוקיי. כן, אז זה ממש... מה זה? וחינק, ואתם שומעים משהו נתקע בצד השני של הדלת ונופל לרצפה, ועברוס מרגיש את הקשר לקלו הנעלם. ערן? כן. האם גלגול היסטורי לנסות לזהות את המפתע ההגיוני? לדעת איזה סוג יצור זה על פי הטונים לפחות? I will accept that. ייי. בוא נראה היסטורי, מינוס 1. You have no idea. אוקיי, מספיק טוב. אברוס, זוז לי אבל אתה יודע מה? זה נשמע גם מדהים משהו. נשמע גם מדהים. אברוס, זוז לי מהדרך. יש לי. Go back. ושיר דופקת על הדלת ואומרת באנדר קומן, שלום, מישהו נמצא פה? אנחנו חדשים באזור, היא קוראת בקול. אם היא לא מקבלת תשובה, היא מנסה שוב עם... יש לה מסאג'? אין לה מסאג', היא לא מנסה שוב עם מסאג', כי אין לה. אני יכול עם מסאג' אם אתה רוצה. You know באנדר קומן, right? כן. צעדים כבדים מגיעים מהצד השני של הדלת, עד שהם נעצרים מהצד השני של הדלת, ובאנדרקומן בפנים את שמעת, מי זה? מה אתם רוצים? שלום, אני שיר, אנחנו מחפשים פה עבודה, אנחנו קבוצה של מחסלים, צעדי אוצרות, אוספי מידע, כל עבודה שתצטרך. את שמעת אותו מדבר אחורה למישהו אחר בתוך חדר,
הם אומרים שהם מחפשים עבודה, שהם מחפשי אוצרות, מידע, דברים כאלו. אז מצד השני... מצד השני, ואז אותו קול אומר, נראה את גרגל פרספשן, נראה אם שומעת מה הוא אומר. פרספשן. איפה עוד פי? הנה, 9. שמעת מצד השני, גיבוב של מילים לא מובנות, ו... ואז... בטוח, זאת אומרת, ככה סתם אנשים מגיעים לפה, ואז... טוב, בסדר. אבל אני אקח אותם, אתה נשאר פה לשמור. ו... רגנר, אם דוגרדים, תחכה רגע. לפחות בוא נחסל את המנהיג שלהם, ולא אותם רק. אני רק רוצה שתדעי שאני לא אוהב את זה, זאת אומרת שאנחנו מחסלים לכל אחד, אנחנו לא שכירי חרב. נכון, אבל זה מאוד שימושי אם אתה רוצה לחסל יצורים כמו דוגרדים שמחפשים ויצורים שעושים פעולות כאלה, אז בוא נפגש, אתה נמצא את המנהיג, נחסל את המנהיג אם זה דוגרדים, ואז נמשיך. הדלת מקרקשת מכל מיני מנעולים ואז לבסוף נפתחת, ואכן בצד השני עומד דואגר עם הגרזן שלו בצד אחד, הכידון שלו בצד אחר, הוא מחזיק את הצרור המפתחות ביד אחד, פה מאחורה אתם רואים עוד דואגר יושב על מיטה מאבן, החדר הזה מלא מיטות מאבן, כולם די מכוסות באבק, ונראה שהוא בדיוק, השני בדיוק מקפל חבילת קלפים. ושניהם מסתכלים עליכם, על כולכם בחשדניסטיות. שיר מופיע את היד ללחיצה, שלום, נעים להכיר. הוא, אני חושב שמסתכל אפילו יותר בחשדנות, זה כזה. טוב, בעיקרון אמרו לנו שמי שמגיע צריך להביא אותו לוולטגר, אז בואו איתי. אוקיי, בסדר גמור. קרן, אני יודע מי זה וולטגר או מה זה? אין לך שם מושג. אוקיי. תראה, הוא קודם מחכה שכולכם תעברו ואז הוא נועל את הדלת. ו... שנייה, רגע, שיר... שיר תביא מלודי, למה לא? כן, אז כשכולכם עוברים הוא סוגר ונועל את הדלת שוב. נראה כאילו הוא מסובב דרך כמה מנעולים כמה וכמה פעמים. והחברצ'יק פה מסתכל עליכם גם כאילו אתם רוצים לגנוב ממנו משהו. זה מצחיק, אנחנו רוצים לגנוב ממנו משהו, גם שיר וגם רגנר לבושים באדמנטייט, אומרים לזה. הוא פותח את הדלת למה שנראה כמו חדר אוכל, יש פה שולחן אבן גדול עם שני ספסלים גדולים, התקרה פה יותר גבוהה. ומשום מה עדיין הכל מכוסה בדם יבש, ומדי פעם דם חדש זורם מפה ומשם. אני רוצה להיזכר לאיזה כיוון, מה הכיוון הנכון פה? לא זה, לא זה. רגע, זה דורגרד? זה דורגרד. כן, זה למה שיר אמרה למקרה וזה דורגרד רגנר. בוא נחכה שנמצא את המנהיג שלהם שנחסל אותו ראשון. אני מניח שזה מה שרגנר הסכים. זה חרפה רגנר אמר לי, זאת אומרת, זה במחשבה. דורגר טוב זה דורגר מת. רגע... רגנר עומד מאחורי זה. רגע, אז אתה... גם בעדי שאני אומר כל על מת טוב זה על מת מת ונקרומנסר? תראה, אני... אני בהחלט לא באדם, אם כי אין לי משהו מיוחד, כמו של... הסינה שלך, אני... שמתי אותו. אני הקטע שלי זה הדורגרדים. הקטע בעניין הזה. לכל אחד חייב להיות קטע משלו של שנאה יוקדת אצל רגנר, זה הדורגרדים. כן, הקטע שלכם עם הגזענות הזאת. שנאה יוקדת זה דרך נהדרת לשחק דורגרד. ערן, זה דינדי, הוא מבוסס על גזענות. כן, אבל אתה לא חייב להנציח את זה. Yes, you do. When you're in Rome, אתה יודע. אוקיי, נזכרתי... נזכרתי איפה הוא נמצא. גם, הוא סוגר אחריכם את הדלת, ומוביל אתכם, מתחיל ללכת לכיוון הזה. הוא הולך לפניכם, אבל באמת, כל כמה שניות הוא מסתכל לאחור לראות שאתם עדיין איתו. גיימפוז. והגיימפוז. סקרנות, אני מסתכל איך הוא... על המנגנולי נעילה שהוא הפעיל על הדלתות.
נראים כמו מנעולים סטנדרטיים, הוא פשוט הולך עם צרור מפתחות. הוא, כשהוא יוצא מהחדר שבו היה הבחור השני, הוא השאיר אצלו את המפתחות. כל דלת פה שהוא פותח לא נעולות, אבל הדלת שנכנסת לדרכה פשוט נראית כמו מנעול רגילים, פשוט כמה מהם, וכנראה שהוא סגר אותם כמה וכמה פעמים. תגיד בחור, מה השם של הקבוצה שלכם? אנחנו שבט סטיל שדו. סטיל שדו, נחמד, במה אתם מתמחים? אם אפשר לשאול, כי זה לא נראה לי. רגנר אומר בראש, הם גנבי צללים. כן, אני מבין את זה, אבל תן לי שנייה לבנות את האינפורסים. סטיל שדו עם שני אי. אני יודע, זה פלדה, אני יודע. סטיל שדו. שחר יודע את זה. אנחנו ב... אתה יודע, אתם מבחיר פה, אנחנו קוראים, אנחנו מאבדים אופרה, אנחנו מכינים מתכת. מה אתם קוראים פה? פיסות דם יבש? מה? אחד אחד? תשאר אתם קוראים. כמה זמן אתם כבר פה? חסרים לי פה אנשים. כן, לא התקדמתם. התקדמתי. מה? חיכיתי. חשבתי שאתה גורר אותנו איתו. כן. בוא נגמור את כולנו איתו, בכיף. אוקיי, אז תן לי את מלודי כאן. תוך שהוא פותח את הדלת וממשיך הלאה. כמה זמן אנחנו פה? לפחות כמה שנים, אני זוכר נכון. קצת קשה בלי... אתה אומר כמה שנים אתה מתכוון? מאות שנים? דורות או... אני לא פה מאות שנים. עברנו לפה לפני שנתיים. לא זוכר בדיוק, קצת קשה כשאין, כשאין יום ולילה. איזה הפרעה יש פה בכלל, חוץ מגושי דם יבשים? הוא נכנס לחדר הזה, ואתם רואים מצד אחד יש שולחן אבן, מצד הצפוני, שולחן אבן שנראה ממש כמו בולדר, שמישהו פשוט שם לו מקום כדי שאפשר לשים את הרגליים. ויושב שם גם עוד דואגר על כיסא עם משענת הרבה יותר גבוהה ממה שהוא צריך. והוא מתעסק שם עם כל מיני ניירות, לובש, למרות שהוא מתעסק עם ניירות ומסמכים, הוא לובש קסדה עם סוג של מוהק של קוצים, גם כנראה גבוהים מדי. ויש לידו, אתם רואים, מי שיכול לזהות, שתי גמדות דואגר עומדות כזה עם הגרזן בעמדת שמירה. ואז אותו בחור מסתובב אליו כששאל אותו מלגורן, מי אלו? אז, מרגון? מלגורן. שמעתי מרגון. רשמיים. מי אלה ולאן אתה הולך איתם? אלו דפקו על הדלת, אמרו שהם צריכים עבודה, אז אני מביא אותם לראות את ולטקר. אדון סטיל שדו. ולטקר, אדון סטיל שדו. ולטגר. ולדגר? כן, זה כאילו הם ראו את בלק בולט ורצו גם. אז... הוא מסתכל עליכם גם כזה, אתם רואים שהוא לא סומך עליכם. הוא פולט משהו כמו... עוד צון לתווך, או... מישהו בשביל שוולטגר יתעלל בו, כל עוד זה לא אנחנו. ואתם יכולים לשמוע את שתי הגמדות האחרות מגלגלות העיניים שלהם. הוא אומר את כל זה באנדרקומן, אני מניח. כן, הוא אומר את זה באנדרקומן. אני חושב שהוא אומר את זה באנדרקומן מיוחד כשהוא רואה גמד אחר. בוא נשים את מלודי כאן. של איך הנוער, חבר'ה. והוא הולך במורד הדרון פה, פותח את הדלת, ו... יא, מכניס אתכם. שהיא רוצה לשאול אותו בדרך, מה הם מייצרים למידה ואנחנו רוצים לרכוש ציוד? מטילי מתכת, כאלו וכאלו. רגע, איך אמרו שקוראים לו מנהיג? סורי. ולטגר, אדון סטיל שלו.
כן, הבנת את הגרסטיל שלו, ממש מופיע פה. כן, אוקיי. לא הייתי בזה. אז שום ציוד קסום או מאיזושהי אופרה מיוחדת שאתם מוכרים? אני לא מתעסק עם זה, אני כרגע בעיקר שמירה, אתה יודע, עושים רוטציה בין שמירה לקריאה לדברים כאלו, אז זה בעיקר התחום של הזוג סטיל שדו והראש ברזל הזה שיושב שם. אבל הנה... אני אפלויד איירון גולום. מה? Unemployed Iron Golem. כן, Unemployed. אז הוא כזה, כשהוא מגיע לדלת, אז הוא דופק עליה קצת. ותושבים בפנים, מה יש? אז גם, באנדרקומן, ומלגון אומר, יש פה מבקרים, אמרת, אדון סטיל שדו, שכל בנם, כל חדש להביא לך לדבר איתו. והוא פותח את הדלת ותכף ניכנס וחוזר לעמוד בחוץ ומחכה שם. כשאתם נכנסים אתם רואים אותו בדיוק, זה צריך להיות כאן יותר טוב, הוא בדיוק סוגר איזשהו ספר שנראה כאילו הכריכה שלו עשויה ממתכת מנצנצת. תחת שנראית כמו כסף אבל פרלסנט, וסוגר אותו ומניח עליו את היד. הוא אכן נראה לבוש... מה? זה דומה למיפריל מייל שלנו מתכת שיש לנו בעבור? לא הבנתי. המיפריל מייל זה דומה למה שיש לנו בעבור? כן, לגמרי, כן. הוא סוגר את הספר ומניח את היד על השולחן. בצד, בפינת החדר, יש אכן איירון גולם גדול שפשוט עומד דום, לא זז. על הקיר הדרום-מזרחי יש פשוט שורה של מסכות מתכת מכל מיני סוגים שנמצאות שם. שנייה. כן, שנראית באמת כמו חתיכות שריון. חוץ מזה יש פה מיטה, שולחן ותיבה גדולה למרגלות המיטה. אוקיי, שיר מתקרבת עם... משהו קסום? משהו קסום. בוא נראה אותו רגע, יש לו משהו קסום מיד מזה? אני חושב שלא. אם פספסת אנחנו מזהים את הכריכה של הספר ככל הנראה כמיטרי. אוקיי, בכל מקרה אני אומר לכם בראש, טוב, זה נראה שזה המנהיג שלהם שיר. כן, אבל גם הוא היה לו בת זוג. בוא שניה נדבר איתו קצת, נראה מה יש לו להציע, אולי הוא יחשוף בינינו חלק מהאוצר שלו ואז נתחיל. כן, וזה נראה שהוא באמת מתייחס אליכם גם בחשדנות. שיר מתקרבת עם מדחיצה יד, שלום לך אדום בולדגר, אנחנו פה מחפשי עבודה, לא יודעים. הוא מסתכל על היד שלך כאילו מצפה שמשהו עוין יקרה, והוא נותן לזה כמה שניות, ואז הוא מושיט את היד שלו, כשהיד השנייה שלו עדיין על הספר. נעים להכיר, אנחנו מחפשי. השם שלי הוא ולטגר סטיל שדו, אני המפקח על המוצב הזה. נעים להכיר, אני שיר כואב ואליהם חברה לקבוצה פה, אנחנו מחפשי עבודה נודדים והייתי שמחה יש לנו שם לקבוצה, שיר בסדר, תזכיר לי מה הוא, כי החלפנו מלא שמות האבירים החופשיים. כן, אנחנו מכנים אותנו אבירים חופשיים כי אנחנו חופשיים לעשות מה שבא לנו ורצינו לדעת אם אפשר, אם תרצה לזכור אותנו לעבודה פה באזור בין... כל עבודה לרוב תתקבל על ידינו, אם היא שווה את התשלום. הוא מסתכל עליכם ונראה כאילו סוקר אתכם מכף רגל ועד ראש, ואז הוא מחכך בזקנו ואומר, אתם לא באתם לפה רק בשביל להפריע לשגרת החיים במכרה שלי, אני מניח שאתם יורדים למטה לאוצרות שעוד יש.
בין היתר, כן, אבל אם יש עבודה בדרך להשיג עוד דברים, נבצע אותה. אז יש לי אולי משהו שאני אשמח אם תעשו. אם לא שמעתם, יש פה... יש פה מלאך שיצא מדעתו. והוא משליט בנו טרור. הייתי מאוד שמח עם קבוצה של אנשים שלא קשורים אלינו בשום צורה, אולי במקרה תיפטר ממנו ותמשיך הלאה. לא לחשוב, אז זה השאלה היא מה אתה מציע. אני יכול להראות לכם איפה הירידה למטה, ואם את חושבת רגע אנחנו נמצא אותה לבד כמו שמצאנו את כל הירידות, אז לא, לא תמצאו אותה לבד, וגם אם כן לא תצליחו להשתמש בה. אוקיי, אבל למה שאני אקח את ההצעה שלך אם יש פה גוף אחר שפועל נגדך? למה שלא נלך לבקש ממנו עבודה? כי אם אתם תחצו את דרכו אפילו לשנייה, פשוט יהרוג אתכם בלי לחשוב פעמיים. אוקיי, okay. אבל אתה מבין שההצעה שלך לא מפתה. הוא חושב על זה עוד רגע? אני אוסיף על זה עוד 50 פיסות פלטינה. עכשיו אנחנו מתחילים לדבר, אבל אנחנו רוצים קודם כל להבין את רמת הסכנה, איזה מלאך. וכמובן האוצר שיש לו שם בדפנים. אז אני אקח בכל מקרה, זה לא נחשב שלך גם ככה, אז אתה לא יכול בדיוק להציע לנו את זה. שנייה, איזה סוג מלאך אנחנו... אין בעיה, אני לא אציע את זה, לכו קחו את האוצר שלו. אוקיי, אבל אתה רוצה בבקשה לספר לנו טיפה על המלאך, מול מה אנחנו מתמודדים? אני לא מומחה למלאכים, העיסוק שלי קצת אחר, אתה אומר שהוא קצת מתופף עם האצבעות שלו על הספר, אבל אולי הבחור כזה שלכם כאן, והוא באמת מסתכל על רגנר עם כל הסמלים הקדושים, אולי יכול להגיד לכם יותר... לנו עם סמלים קדושים, זה כאילו... כן, אבל אצלכם זה... אצל רובכם זה כזה כמו הצלב שאנשים לובשים סביב הצוואר, רגנר is fully decked. שיר ביקשה קומישני מרגנר להרבה מאוד סמנים קדושים על השריון שלה. שיר, אני מאבד את הסבלנות, יש לך זמן אולי לעוד איזה שאלה אחת או שתיים לפני שאני מתחיל לעשות כאן בלאגן. אני מודיע לך את זה עכשיו. אתה לא רוצה להביא את המלאך לפה, שהוא יעשה להם בלאגן יחד איתנו? תוך כדי שאתם מדברים, הוא ממשיך להגיד, הוא די גדול בגובה של 3 אולי יותר מטר, מאוד מאוד שרירי, בדרך כלל לא לובש חולצה, אור ירקרק. כנפיים לבנות גדולות, נשמע לכם מוכר? רגנר? זה נשמע לי מוכר? כן, אני גם, גלגלו, רליג'ן. זה... 21. בדיוק המקום בשביל קריצ'ר רקוגנישן. של, אומרים לכם, בתיאור כללי של מה זה? אברוס מוכשר! כן. אוקיי, אז אני אשים... לא ידעתי שהיית בסנדי סקול. שחר, שמעת את ההצעה של שיר? בוא נביא את המלאך איתנו לכאן שנעשה איתו צרות, זה יותר כיף. כן, אבל כמו שאתם ישר רוצחים כשאתם רואים און סייט, זה מה שהולך לקרות. איי, איי, בסדר, נו. צריכים לגלות את המידע לגבי איך לרדת למטה. כן, אבל תקשיב, אם אנחנו... אחרי שנגלה את המידע הזה לא אכפת לי לרצוח אותם. אתה לא רוצה לעשות שלום עם המלאך ולהביא אותו לחסל אותם? זה יהיה יותר כיף, יהיה לנו בעל ברית, זה יהיה יותר יעיל. נוכל לחסל, הם פחות יצליחו לברוח. אוקיי, שיר, מיצית את הגבול שלי. קוואבנגה! לא כל תרסם את הקריצ'ר רקוגנישן לפני קוואבנגה. דבר ראשון, ב-28 אתם יודעים שזה פלנטר, ונשאר לכם עוד 12, לא באנדר קומן. 12 בקומן. פלנטר. אם אתם רוצים לדעת יותר. כן, הפלנטר הם בין היותר רמי מעלה במעגלים הקדושים, הם בדרך כלל נחשבים ההד גארדס, האינפורסרס הרציניים. אני חושב... אלה שמוחקים כפרים כשצריך. אני חושב שיש עדיין יותר חזקים מהם, אבל הם בין ה... כן, הם שולחים... אחד כזה כדי למחוק את סדום ועמורה מהמפה. וואה. שיר אומרת בקשר שלי, טוב, אני רוצה לעשות שלום עם הפלנטה אחרי שנחסר אותם.
בוא נחדבר עם הפלנטר, לפי זה שהבנתי זה פלנטר שהשתגע, אז זה לא יודע כמה שלום אתה יכול לעשות מלאך מפגע. אולי הם אקלו את סבא שלי. תסיימו לברר מידע עליו. כן. אוקיי, אז קודם כל אני אומר לשיר שיר, זה פלנטר. או, מגניב. אולי זה סבא שלך. טוב, אני עכשיו ארגל לשיר להקיף את הרליג'ן, למרות שאין לה שום סיכוי לעבור אותה כאן. היי, לא אמרתי סבא שלך פלנטר? אתה יודע מה? בגלל שזה סלסטיאל, גלגל ביתרון. אני אגלגל את הפעם השנייה. אם זה סבא של שיר. בוא על זה. הוא ב-17. לא יודעת יותר מאברוס. לא היה סיכוי. רק שום שזה 19. מה אתם רוצים לדעת עליו? כן, שנייה, אני רוצה לפתוח את הטבלה. אימיוניטיס, קודם כל אימיוניטיס. לא, אנחנו לא מתייחסים אליו אבל בתור אויב. נכון? אנחנו מתייחסים אליו בתור מישהו שיכול להיות אויב. אתם יכולים, אם אתם רוצים, פשוט לזרוק 6 next commonly known fact, אם זה מה שבא לכם. לא, לא. אני בעד קודם כל דברים של קרב. אימיוניטיס? גלגל מספר זוגי כלשהו. אני רק פותח את זה בשבילי. התכוונת קוביה זוגית, לא מספר זוגי. וואו, אוקיי. It is immune to non-magical damage. שיר אומרת, אני מניחה שיש לו הגנות שדומות לדם שלי. Resistance? כן. Immunity בטח לרדיאנט. שיר אומרת שכנראה מוגן נגד מה ששיר מוגנת ממנו, שזה רדיאנט ונקרוטיק. כי זה הגיוני, כי זה אותו, כי זה... היא דיסנדנט שלהם. אני מרשה לי לומר את זה, אני לא מרשים את זה כבן. בסדר? היי מנסי, מר. בוא נלך לנון פאקט, או שאתה רוצה אידן אופנסיב, כי הם יצורים אופנסיביים. אידן אופנסיב. רגע, אחרי זה, אחרי אימיוניטי, זה 8 אידן אופנסיז. זה 4 פר, אז hidden offenses. הפלנטרס מסתובבים עם great sword. It's a great sword. אתם יודעים איך great sword עובדת. אבל בידיים שלו, היא עושה סמייט ברמה גבוהה every time. Oh. Damn. זה מסוכן. יש לנו עוד 4? זה ככל הנראה יצור קדוש, אולי נוכל מקסימום לנסות לעשות לו קלנס. אפשר לגרש אותו הביתה? כן. אני מאמין, האמת שאני מאמין שכן. מהידע שלנו אנחנו יודעים שפלנטר זה, פלנטר הוא לא יצור מהמישור הזה, אז ברמה העקרונית זה אמור להיות אפשרי, אני מאמין. גם לפני שנלך לראות אותו אני אזמן חבר שגם מהמישור הזה הוא יוכל לתת לנו עוד ידע וגם לעזור לנו במידה ויהיה קרב. גם א' עוד עוד ידע, ב' אנחנו רוצים גם להבין איפה הוא. נשאל אותו איפה הבחור? כן, בוא נשיג את הניקום. רגע, בוא נסיים עם זה. אוקיי. בוא ניקח את הפעמיים. אתם יכולים לקחת עוד hidden offense, אתם יכולים לקחת special senses, פחות רק כל חוץ מדאמסטאט. או special powers. הייתי לוקח שני commonly known fact, יאללה, זרוק עליי commonly known fact. Next commonly known fact, בשביל לא להיות מעצבן, אז... פלנטר, הוא ממישור אחר. פלנטר הם סלסטי, הם חזקים. אתה יודע מה? כן, commonly known fact. בוא נראה. הם אוהבים קריוקי, שקיעות, ולראות סרטים טובים. לא, אני מנסה, אני מנסה לא להיות מעצבן. הבנתי, אוקיי. כן, מה שהם... כן, זה משהו שהוא יחסית ידוע ויהיה לכם שימושי. אחד מהכוחות של הפלנטר זה גם לרפא. זה יכול גם לרפא את עצמו. או דברים אחרים. דברים אחרים.
זאת אומרת, לכמעט כל סלסטיאל ברמה מסוימת ומעלה יש יכולת לרפא, הוא ברמה די גבוהה. כן, טוב, אנחנו רוצים עוד common known facts? בשתי נקודות האחרונות, או שאתה רוצה regular senses לדעת שהוא יכול לראות? עוד commonly known fact. עוד commonly known fact. יש להם שפה שנקראת פלנטרית, שרק הפלנטרים מדברים. או, כמו דרואידים, יפה. לא, אני מחשיב דברים כמו הוא יודע סלסטיאל, בתור משהו טריוויאלי. אוקיי. לא, אבל לא אמרתי סלסטיאל, אמרתי שיש להם שפה משלהם. אני מניח שאם אני מזהה את הייצור, אני מקבל את המידע הזה. ברמת זה סלסטיה, הוא יודע לעוף כי יש לו כנפיים, כאילו דקורטיבי. למרות שאני לא יודע אם היכולת של המידע השקרים אנחנו אומרים לדעת או לא. מהירות אולי? אני יודע על המהירות שלו שהוא מהיר? כי אני די בטוח שאני זוכר שהוא מהיר. למען האמת, זה גם יחסית commonly known וכנראה יעזור לכם פה. כן. The planetars are judges. הם מסוגלים לזהות טוב ורע, הם מסוגלים לזהות סוגים שונים של יצורים במבט, הם מסוגלים לדעת אם אתה משקר, וכן הלאה. אין לנו יותר נקודות, נכון? זהו, כן. ערן, אמרת שהגמד הזה לבוש בשריון מתכת, נכון? זה דווקא לא. איך? הוא גמד! הוא גמד מזויף! ידעתי, אמרתי לכם שדורגרדים הם לא גמדים אמיתיים. אתה רוצה... מה, יכול להיות שהוא קוסם כי יש לו ספר? אבו, זה ספר של קסמים? זה נראה כמו ספר קסמים? אני חושב שקשה... אוקיי, קשה לדעת אם זה ספר לחשים ממבט על ספר סגור, אבל הוא נראה ספר איכותי, לא סתם ספר איכותי, אלא ספר חשוב. הוא עטוף, הכריכה שלו היא מיתרל פלייטס. הבנתי. אוקיי. וכן, הוא לא מרגיש צורך להחביא או להסתיר אותו, אבל לפי התנוחה שלו, אתם יכולים לדעת שזה ספר חשוב. למה? איך הוא... מה התנוחה שלו? כאילו, עם היד... הוא יושב על הכיסא שלו, עם היד על השולחן, עם כף יד שלו על הספר, מחזיק אותו, בזמן שהוא פונה אליכם ומדבר איתכם. הוא מחזיק אותו על השולחן ככה? כן. כן, על הספר. אז האם לצורך הדיון ולצורך D&D, זה נחשב שזה האובג'קט הוא held, כי הוא לא באמת מחזיק אותו, הוא פשוט מצמיד אותו לשולחן. בשבריר שנייה הוא הופך את זה לזה ומחזיק אותו. נהדר. למה? אני יודע מה הוא עושה, אתה עליי לא יודע. טוב, רגע, אז איפה אנחנו מוצאים את המלאך הזה? לאיזה כיוון הלכת? אני חושב שפשוט הוא יצביע ישירות מזרחה, דרך קיר, ויגיד, אתם יכולים לצאת מצפון או מדרום, לאותו כיוון. אוקיי, ופשוט ללכת מזרחה, סבבה. בסדר גמור, זה נשמע. אבל רגנר, חופשי אם אתה רוצה, למרות שהייתי מעדיפה להילחם בו יחד עם המלאך. אני חושב שעדיף קודם כל לחסל את המלאך ולגלות מה יש פה ואז לחסל אותם. אוקיי, זהו, אני כן אגיד לכם עוד משהו אחד כמנחה לשחקנים, כי זה קרה לי יותר מדי פעמים וסניתי את זה. לא להתחיל קרבות כשהקבוצה שלך לא רוצה. גם, אבל גם מבחינה הגיונית, איך שאני רואה את האמינות של העולם, אתם תתחילו קרב פה עם הבוס, כולם יגיעו. כן, זה הגיוני. אני מסכים. זה למה שהיא רוצה לבוא עם המלאך, לשים אותו בבור, להשתגר לכאן ולפתוח את הבור. אוקיי. אבל לרגע אני רוצה לתקוף עכשיו. פיין, אנחנו נתכונן. אבל אנחנו נעשה את זה. או שאני אלך לכאן לבד, בזאת אני נשבע. זה מצחיק אותי שבשום שלב הוא לא עושה אינסייט על שיר. אני יותר חושב שבשלב הזה הוא ככה מסתכל עליכם, שאתם פשוט כזה מסתכלים אחד על השני ומדברים מהעיניים, והוא כזה אומר, כמו כן, אם אתם לא יודעים את זה עדיין, אז לפחות למיטב
ניסיוני, מלאכים עם טלפטים גם. אוקיי, זה די טוב. בסדר, ככה אפשר לנסות את הרמות אותו. אוקיי. טוב. אז... אוקיי, אז ההסכם שלנו, אז ההסכם שלנו כרגע זה אנחנו אולי מחסלים את המלאך ובתמורה אתם מראים לנו את הדרך. ומביאים לנו 50 פלטינום. ל-50 פלטינום. אמרתי 50, לא 50 כל אחד. אוקיי, זה בסדר. טוב, אנחנו נדון על זה בעסקה הבאה שנעשה איתך, לא עכשיו, אבל... בינתיים בוא נלך לבצע את העבודה. אתה רוצה להביא לנו מישהו שידריך אותנו לפחות ליציאה? מה אלגורן יכול להראות לכם את הדרך? חכה שנייה לפני שאתם הולכים... יש לכם חפצים קסומים למכירה במקרה? שמעתי שדור הגרדין וגמדים מייצרים כאלה לפעמים. שיט, שנייה, איבדתי פה משהו... לסדר את זה. למה אתה עושה זה לא נכון? רגנר, אני שואל אותך, אני חושבת שלא לקחת את החפצים הקסומים לפני שנלחמה בהם יהיה חכם, אז בוא נראה אם אפשר לקנות משהו. אוקיי, ככה יותר טוב. הוא, לפני שאתם הולכים, הוא יגיד לכם תביאו לפה את החרב שלו, אני רק רוצה לראות את זה כהוכחה, לא אכפת לי ממנה, ואז אני אראה לכם מה שאתם רוצים. אז אין לכם חפצים קסומים למכירה פה? אתם לא מהמושבות האלה של הגאודים? לא, אנחנו מוכרים מטילי פלדה. רוצים כמה? למי אתם מוכרים? מי שעובר? מדי פעם אנחנו מוצאים משלחת החוצה. אוקיי. אתה יכול להראות לי אחד? להראות לך מטיל אחד? כן. האם אנחנו יכולים, כאילו... אני חושב על... בכמה אתה יכול למכור דבר כזה למעלה אם קנית את זה בחינם? או אתה יכול לקחת מהם כוח. מישהו צריך לממן אותי, דמת? אני צריך לקנות מגילה רמה 9. אז הוא צועק אל הדלת, מלגורן, כנס לכאן! והגמד דורגון נכנס. כן, אדון, רציתי שדור. תראה להם את המחסן, הם רק רוצים שכנראה לראות שאנחנו אומרים שיש לנו מטילי מתכת במכרה מתכת, במכרה פלדה, אז יש לנו כאלו. אנחנו רוצים לראות את האיכות, את הרמה, בכל זאת, אם אנחנו רוצים לקנות, אתה יודע, זה עסקה... זה עסקה. כן, אז הוא אומר, כן, מיד אדון סלישדר, והוא כזה מקיף את השולחן. ואל תשכח להראות לנו את היציאה הדרומית גם. כן. נו, נתקע רק לי או שגם לכם? רק לך. לא, רק לך. אנחנו יכולים להקיף את השולחן. רגע. I'm trying to reload the scene. And action. אני סומך על רגנר שיגיד לי כמה המטילים האלה שווים, ואז יהיה לנו אולי עוד דרך, אתה יודע, נוכל אולי להעביר אותם למעלה איכשהו וזה, ואפשר להרווח יפה מדברים כאלה. כן, אז הוא ניגש לדלת הזאת ופונה לכיוון המסדרון הזה. בוא נבקש מהרן שוב שיזיז אותם ואיתו עכשיו. אם הוא יכול. אתם יודעים, זה מעצבן כמות האנשים שאין להם, לא לובשים שריון ולא מוכנים לקרב, אתם יודעים מה קרה לכל הימים שאנשים השתמשו בזה בתוך לא לבש שריון כבד? לא, הוא לבש שריון, הוא לבש סוג של תלבושת יותר מכובדת כזה, דמוי גלימה כדי כנראה יותר בשביל נוחות ו... ורושם על אנשים. הוא פותח את דלת החדר הזאת. מה? יכול, כן. נה.
פותח את הדלת הזו. הוא פותח את הדלת הזאת ומראה לכם את החדר, הוא נכנס עד פנימה, אבל לא יותר מדי, כי הוא לא רוצה שתתחילו להתפזר. אתם יכולים לראות שפה יש עוד דורגר ש... שנראה ממש זקן. והוא עומד ליד, הוא יושב על כיסא ליד ציוד, נו, מולדס. תבניות של מטילים, ובצד הדרומי של החדר יש פשוט ערימות על גבי ערימות של מטילי פלדה וברזל. רן, אני אגיד לך כבר עכשיו, עדיף שתדע כמות. יש לי כמות. ולא תגיד ערימות על ערימות. יש לי כמות. אני מסתכל על הדור הגרד הזה, אני אומר, אפשר? ואני מצביע. כן, הדואגר הזה, אתה רואה, למרות שהוא מבוגר נורא, למרות שתכלס עובד במחסן, הוא לבוש בשריון כמו שצריך, יש לו את הגרזן, ש... הגרזן שלו והשפת כידונים על הקיר לצידו מוכנה לכל רגע, אבל כשאתם נכנסים, אז מלגורון כזה אומר אליו, היי גורסו, אנחנו נראה רק פה מראה לאנשים את הסחורה, ואז הוא אומר מה? והוא מרים קרן גדולה ותוקע אותה באוזן ומכוון אותה לכיוונכם. אמרתי אני מראה להם את הסחורה! כל אתה לא מבזבז זמן, צעיר פרחח. ומה אתה רוצה להסתכל על המטילים? אני רוצה להתקרב ולבחון אחד מהמטילים, אתה יודע, במבט קפדני, להבין כמה הוא שווה. אז אני חושב שזה סמית' טולס עם אינטליג'נס. גרייט! I have intelligent up my wazoo. זה גם סמית' טולס. רגנר הוא סמית' של אורדין, אז... וזה בערך העבודה שלו לדעת להעריך דבר כזה? Take an upgrade. Thank you. Upgrade זה D4, נכון? זהו, אני חשבתי על זה מחדש, ואני חושב שאיך אני אעשה את זה, זה הראשון זה advantage, ואז הלאה זה פשוט עוד קוביה שמשתדרגת. אז יש advantage? כן. אוקיי, אז אני אזרוק שוב. אני אקח את ה-21. כנראה שאני אקח את ה-21. זה לא סופר איכותי. אתה די בטוח שאפרנטיס של חצי שנה בסדנה שבה עבד דייה מוציא משהו יותר טוב, אבל זה שמיש, זה יעבוד, אפשר לעשות מזה דברים. הבנתי. זאת אומרת, זה לא 99.999% נקי, זה 90 ומשהו אולי נמוך. רן, השאלה היא על כאלה. מה השווי? זה כמו כרגיל... למטילי ברזל, 1 GP ל-1. וואו, זה ממש מעט. זה ברזל! בסדר. זה עוזר, זה עוזר. אני פשוט מסתכל על הדבר הזה ו... הקטע עם ברזל זה מה שאתה מכין ממנו. אני מסתכל על זה, אני ממלמל עבודה דורגרדית ואני יורק על הרצפה. ו... ויוצא משם. וואו, רגע. ואז כזה, מה אמרת? אני פשוט יוצא משם. אוקיי, אבל תראה לנו את הדרך ליציאה. אתם רואים את מלגורון גם מסתכל עליו. וגם יוצא משם. אוקיי, בואו נתאסף פה. אני אומר לכם, גולד אחד לאחד, וזה בתקווה שאנחנו נסחור עם סוחר שלא מבין שזו עבודה דורגרדית, אם אפשר לקרוא לדבר הזה עבודה. בגדול תמיד אפשר להתיך את זה מחדש, לא? למצב טוב, על ידי גם מדהים כמוך שיודעים מה הם עושים. יש לנו פה, יש מכרות, יש זה, אנחנו יכולים לתת לך איזה חצי יום, תוכל להפוך את זה לאיזה משהו נורמלי, לא? האמת שאני אשמח, גם כי אני אוהב את העבודה ומתגעגע לסדנה שלי, לא, אוח, לא יצא לי לעשות את זה הרבה מאוד. אתה אומר את זה בכל רם? אנחנו מדברים עכשיו... לא, נראה לי אנחנו מדברים במחשבה, לא? אוקיי, אם אנחנו מדברים במחשבה, אז כן, אז הכל במחשבה. אני עונה להם באותו צורה שהם מדברים איתי. אוקיי. כשהוא פונה אל המסדרון הזה, זה באמת נראה כאילו הדם פה יותר ניכר מהרגיל.
הדלת שהייתה פה נפרצה. לא, למען האמת, לא, זה מטומטם. יש פה דלת. הנה, דלת. שום סיבה שלא תהיה פה דלת נורמלית. הם אנשים מתורבתים אחרי הכל. מתורבתים. מה, זה נסגר? כן, אז הוא פותח את הדלת, ופה באמת, כמות הדם נראה כאילו הצפיפות עולה עם כל צעד נוסף שאתם לוקחים. פה הרצפה מלאה, הקירות. רגע אחד, אני אומר לפני שהם ממשיכים. רגע אחד. האם אתה כרגע לוקח אותנו אל הפלנטר, או שאתה רק מראה לנו איפה הוא נמצא? אני מעדיף לא להיכנס ו... engage with it, אבל תיכנסו דרך הדלת הזאת, הוא מצביע על הדלת למזרח, ותמשיכו ללכת ישר. You can't miss him. כמה זמן הליכה זה? דקה אם אתה לא זוכל. הבנתי. אוקיי, בסדר. ערן, מה זה הדבר הזה? זה קרן? הזקה? כן. יש... תגיד, מה זה? זה יותר כזה, מה זה? כן, פה לא רק שדם מכסה את הרצפה, הוא גם לא ממש יבש, והקירות נוטפים בצורה הרבה יותר דומיננטית. יש עמוד בכל פינה של החדר הזה, מחזיק תקרה בגובה של 30 פיט, וה-10 פיט האמצעיים של כל עמוד נראים כאילו חצבו אותם, ליטשו אותם, פיסלו אותם, שיראו כמו גמד שכזה קצת כפוף, מחזיק כמו אטלס את עומד על החצי עמוד שמתחתיו ומחזיק את החצי עמוד שמעליו עם השרירים הבולטים שלו וכל הכתפיים שלו בולטות. ולכל גמד יש אבנים כחולות במקום עיניים. הדלת המזרחית היא דלת כפולה, היא בגובה של כמעט 20 פיט, וכל שתי הדלתות, שתיהן כף רגל ועד ראש, ימין עד שמאל, חרוטות לראות כמו מפל. ואפשר באמת לראות, במיוחד רגנר מזהה את זה, יש עורקי מיתרל בתוך הדלת שגורמים להם לנצנץ ולראות כאילו המים זזים. מאחוריכם בצד המערבי יש וילון שהוא לכל הרוחב 20 פוט מעל הרצפה ועד הרצפה, והוא עשוי מקסקסים שחורים ותלוי על איזשהו מוט מתכת. מעליכם יש קרן עצומה 20 פוט לונג עם רונות בגמדית כתובות עליה. What does it say? What say you? הוא אומר רונות בגמדית. כן, אז אתם יכולים לראות מלמטה שזה כאילו הרונות כתובות מהפה שלה בצורה מסולסלת סביב הקרן, אז מלמטה אתם מסוגלים לקרוא רק את If you blind us. אוקיי, אני מרחב קצת עם מטאטי. אתה רואה שהוא דור גם מסתכל עליך קצת בחשד ואז כזה לא מציע לך לגעת בזה. אוקיי. אתה מסתכל למעלה ואתה עוקב אחרי כל השורה וכתוב שם If you blind us, shall we not revenge? מה לכל? מה זה? זאת קרן. כן, אבל... זהו? אמרת גם לא לגעת. מה? אמרת שגם עדיף לא לגעת בה. כן, זה... שוב, אני לא הייתי פה, אבל יש סיפורים על זה שאם מפריעים, אם נוגעים במשהו בחדר הזה, אז גורלך יהיה מר. אני לא בטוח לגמרי מה זה אומר, אני משתדל פשוט לא להיכנס לפה. הבנתי. טוב, בסדר, אתה... אל תיגעו בזה, הוא מצביע על אחד העמודים, אל תיגעו בזה, הוא מצביע על הקרן, אל תיגעו בזה, הוא מצביע על הווילון. פשוט... תפתחו, גם כשפותחים את הדלת אל המלאכת, תפתחו אותה בזהירות. אוקיי. אוקיי. אתה רשאי ללכת. לפעמים שאתה אומר על זה, הוא מסתכל עליך, תודה רבה, ורץ! איזה חקרת, מסכן, הוא עכשיו נקבל.
אברוס, ראית? היי, הקרן היא סילינג טייל, היא תלויה מעלך. זו הייתה בדיחה. אברוס, עם הזיהוי קסם שלך, מצאת איזה קסם שמונע השתגרות? האם אני מזהה קסם שמונע השתגרות? קסם בכלל. כאילו, הלכנו גם הרבה פה בדרך וכל אלה. קסם, משהו. קסם, משהו. פה יש... בחדר הזה... בחדר הזה, אתה קולט ממנו conjuration. אתה לא בטוח מה בדיוק, ואתה לא חושב שזה כל החדר, אבל אתה לא יודע מה בדיוק פה. חוץ מזה, מה שראיתם, לא. עוד משהו, ערן, אני רוצה, ברגע שיוצאים מהחדר, להעריך, לספור את מספר הצעדים שלקחתי בשביל להגיע לפה. מהחדר של הבוס. אז אתה אומר? או המחסן, אחד מהשתיים. אני רוצה לספור כמה צעדים לקח לי, כדי שאני אוכל להעריך את המרחק. כאילו משהו כזה, כדי לדעת כמה להשתגר? נגיד, אם אני ארצה להשתגר. לדוגמה. שוב, אני לא מסתיר מכם את המפה, אתם יודעים איך זה נראה, יש לכם לפחות דמות אחת אינטליגנציה מאוד גבוהה, שום בעיה. מעולה. עוד משהו, תסתכל בבקשה על שני הדברים שזרקתי. קודם כל רוצה להבין האם הפסלים האם הפסלים גמדיים, האם הקרן הזאת גמדית. הפסלים בטוח גמדיים, הקרן לגמרי גמדית. אתה יודע מה? יש השפעה על זה שרגנר במיפריל הול? גלגל, זה מיפריל פה? גלגל היסטוריה with two upgrades. זה יתרון ודיפור. כן, יתרון ודיפור. מעולה, יתרון אמרנו שזה אלט. כן. ואל תשכח שיש לך אקספרטיז עם זה בגלל שזה סטון. כן, בדיוק. ויש לך את האקספרטיז על זה. אני כבר אקספרטי? זה פלוס אפגרייד. את זה אתה מגלגל עם אקספרטיז. ותגלגל אותו פעם. פלוס... זה אמרות כמה אקספרטיז... זה עכשיו בונוס שלך? חמש כבר? הפרופישנסי הגעת? מה זה שמונה? הפרופישנסי שלי, אני אגיד לך... שחר, זה לא D4. זה שמונה. צריך D4. כן, D4. זה שמונה, שיקרתם לי. לא, זה היה D4. אוקיי, הנה. זה יוצא 30 ומשהו. 34 בדיוק. גם האבני חן בסימנים של הגמדים, גם סוג של הפרטים של הגמדים עצמם, המבנה פה, הקרן במיוחד, איך שהיא נראית, איך שהיא מעוצבת, האיתורים שלה, כל זה מזכיר לך 99% את מה שראית בקומה של שבט, של בקומה העבודה של של אבריל. המקום הזה היה שלנו קודם. זה מלרקין? זה היה מכרה של שבט מלרקין. You are as sure as you can be. כן, כשאני אומר שלנו אני מתכוון הגמדים, ספציפית שבט מלרקין. הווילון הזה מוזר. היה בשבט אחר הרי. הווילון הזה מוזר. כן, זה מה שאמרתי עכשיו. אבל הווילון לא מתאים שם. אבל הווילון הזה הוא לא קשור לבנייה, הוא לא קשור לגמדים, אבל כל השאר כן כן. אגב... אדם גם? מה? אדם גם? אדם, אני מניח שלא. אדם הוא לא פיצ'ר עיצובי נפוץ בגמדים בכלל או בשבט מלרקין בפרט. אני לא מכיר הרבה תרבויות שמעצבות עם דם, אברוס, בטח שלא גמדים. עוד משהו, ערן, האם שמעתי על המקרה הזה? כי זה נשמע כמו מקרה מוכר של אם שעברו גמדים ו... זה נשמע כמו משהו שהיה נפוץ, אם זה משהו שקרה לגמדים כאן. אני חושב שאני אגיד לך, בגלל שהאינטליגנציה שלך מוגברת עכשיו, זה נשמע יותר כמו חידה מאשר איזשהו מעשה. הבנתי, אוקיי. אני אגיד, משהו כן, אני לא... מה שזה אומר, אם תעבר אותנו, אם לא ננקום, זה לא משהו שמוכר לי. כלומר, זה לא נשמע כמו איזה מקרה שהיה... ציטוט מאיזה ספר כלשהו, זה נשמע ציטוט. זה כנראה וריאציה, if you prick us, will we not bleed? זה מסיפור מוכר. כן. אנחנו...
if it bleed we can kill it. זה גם מסיפור המאמי. ערן, מה היסטוריקל נולד שלי אומר? אני אזכיר, when you enter a ruin or a dungeon you can correctly ascertain its origin purpose and determine its builders. So do אז, I know its original purpose? אם היית מזכיר לי זה בהתחלה כשראיתם את החדרים, אז הייתם לך, כן, זה מכרה, זה נבנה לדרג המדהים, ואתה לגמרי מזהה את זה כ... את, את הנואנסים הקטנים של שבט מלארקים. אתה רואה כזה, הם כזה למטה למלארקין, ככה חתום למטה באיזושהי פינה אקראית. כן, אתה רואה פתאום את הסמל של מלארקין באחורי עמוד כשהולכים. או, אגב, כאן, זה חתימה, אתה רואה את זה. אתה כזה מזיז את הקסקסים, את הווילון קסקסים, וכזה, יש מאחור הסמל של הרי מעלו מפנים. הא-הא, ידעתי. כן, יש שם אפילו ארכיטקט ידוע של שבט מלארקין, נבנה על ידי... נולד אבן, ברזל חזק ולא חלוד. בכל מקרה, אני מציע, אגב, אם זה חידה, האם זה חידה גמדית, ואז האם זה משהו שידבר לרגנר יותר מאשר כי הוא גמד מאשר לגזעים אחרים? לא, לא נשמע לך מוכר. אוקיי, בכל מקרה אני מציע שנתכונן לפני שנלך לראות אותו. אוקיי, איך אנחנו... מה התוכנית? כן, אבל בואו נצא מהדלת לפחות, ואז נתכונן. העניין הוא שאני לא בטוח כמה... אם נצא מכאן תוך כמה זמן אנחנו נראה אותו, אז אולי כדי שנתכונן כאן לפני שנפתח את הדלת. לחכה בצד השני של הדלת? אני לא רוצה שהם יראו את הקסמים שלך, שלא ילמדו משהו? אוקיי. We don't want to give information to the enemy. אוקיי. העניין הוא שאני פחות שבאים נעבור את זה, אז המלאך יראה את זה לפני שאנחנו נספיק להגיע אליו, אבל אוקיי. בואי נקווה שכאן זה יהיה בסדר. אני חושב שכבר כשאתם נכנסים, כי אתם רואים שזה מעבר לטווח של הדארק ויז'ן, אפילו של שיר, אבל הקצה הרחוק של ההיכל הזה מואר על ידי איזה שהם להבות. אתם לא רואים את המקור אור עצמו, אבל אתם רואים את האור. בקצה, בתוך גומחה של סוף המסדרון, יש סוג של, אפשר לקרוא לזה, אני מניח, כס מלכות, רק הוא עשוי מיד ענקית שירק עצמות, איכשהו מוחזקת בחתיכה אחת ולא זזה, עליה יושב, לא לכות, אמור את יותר גדול. יו. אולי למ. בי לארג'. רגע, לא הבנתי, למה פתחנו את הדלת? בגלל, it is large. אלם. בסדר, אנחנו נלך לחור ונסגור אותה, זה בסדר. כן. אני בטוח שהם לא יקבו אחרים. הוא אכן גדול, וכשהדלת נפתחת אתם רואים שהוא כזה סוג של היה באמצע משהו, ואז הוא קם ומסתכל עליכם, וכשאתם צועדים פנימה אז הוא כזה נעמד בצורה, זאת אומרת, מתיישב בצורה יותר מוכנה אליכם. אני רואה שאנחנו קצת מפריעים, אנחנו נחזור עוד כשעה, ניתן לך להתארגן, אני אומר ואני חוזר אחרי. ברגע שאתה אומר את זה, הדלת מאחורה אחריכם נסגרת. כשהוא קם, הוא קם, ואין לכם מושג איפה הוא החזיק את זה, לא ראיתם את זה קודם, אבל כשהוא כבר קם הוא מחזיק את החרב שלו, עם הלהב כלפי מטה, והוא סוג של מקבה על הרצפה של החדר. על הבמה הקטנה שלו, המורמת שלו, ואומר לכם, באתם אליי, אז באתם להישפט. אוקיי. צדו קדימה. בסדר. אתה רצי, אני לא חלק מזה. החבר שלנו עדיין נשאר מאחור, אנחנו רוצים שגם הוא ייכנס. אם אתה יכול בבקשה להביא לו להיכנס. תן לי רגע לוודא אם אני יכול לעשות את זה. Yeah, I think I can. כן, כששיר מתקרבת במיוחד, ואולי גם רגנר רואה את זה, מאחורי היד הזאת עומד משהו that can only be construed as a fucking fiend. הוא ירוק עם קוצים, יש לו כנפיים. מה? לא, אני אומר לשחר, סליחה. And you have alliterations as much as the next guy. ונראה שהוא סוג של כמו טוקי על הכתף שלו. וכן, זאת אומרת, הוא לארג',
אבל הוא נראה ממש מסכן יחסית ללארג', תן לי קצת יותר גודל על הדבר הזה. היינו יכולים להיות עכשיו אחרי אירופיסט עם סלסטיאל, אבל או, לא. או, יותר טוב. ככה הוא נראה בגודל הנכון. אז השד הזה נראה כאילו הוא מלחך פנחה של המלאך הזה, כזה עומד מאחורי היד, כזה מסתכל, ואז המלאך מסתכל עליו, לפני שהוא מפנה את המבט, הם יכולים לראות שהמבט הולך להיות נוקשה, ואז השד כזה, כמובן אדוני, והוא פשוט פוף, מופיע פה ליד אברוס, תופס אותו, תופס את אברוס. אני לא אתן לו לתפוס אותי, פאקינג דימן, אפיר דם פאקינג עוד. גלגל אקרובטיקס או אתלטיקס, מה שבא לך. הוא תופס אותך, ושניכם נעלמים, שוב, ומופיעים פחות או יותר מעבר לדלת, והוא נותן לך דחיפה קטנה, לפני שהוא, שוב, פוף, חזרה מאחורי המלאך. היי חבר'ה. היי. היי אברוס. טוב. בואי איתנו. הוא נעמד ולוקח צעד קדימה, באמת. הבמה הקטנה שנותנת לו את איזה מטר הלחם מעבר לזה שהוא משהו כמו שני מטר מהלחם. ואז ככה מסתכל עליכם, אתם נראים לי מוכרים איפשהו. יש לי את הדם שלך לבני מנחה, אז אולי אתה מזהה אותו? לא, זה לא זה. ואני חושב שמסתכל, אני חושב שאם זוכר נכון, זה היה רגנר, מסתכל על רגנר, וכולכם יכולים לראות פה למעלה, יש שער שעשוי משלושה סטנדינג סטונס, שלושה מנהירים, שניים עומדים, אחד שוכב ביניהם, שנראים כאילו עשויים מאיזשהו גביש חצי שקוף. אוי, אז זה... עכשיו, שתי קומה אחת למעלה נראה לי? לא קומה אחת, שתיים אני זוכר נכון. שתי קומות, עם השדים בתוכו. כן, שתי קומות. אנחנו ידענו איך לפתוח אותו? כן. אתה הבאת לו מכות והוא פשוט... וחיסרנו את השדים ועברנו. ואז הוא מסתכל על רגנר, כן, זה היית אתה. היית פה לכמה שניות, לא הספקתי לקרוא אותך לעומק. ואז הוא פשוט מסתכל עליך ואתה מרגיש כאילו העיניים שלו חודרות לך לנשמה. יש לך קצת אסיד ריפלקס, הגרון שלך מתייבש, הלב צונח לתחתונים. זה נראה כאילו הוא חופר לך בנשמה, ואז זה לוקח לפי דעתך המון זמן, אבל מבחינה חיצונית זה נראה כאילו זה לוקח כמה שניות, ואז הוא פשוט מרים את הראש ומסתכל עליך מלמטה, נטשת את מי שנשבעת להגן עליה. בוגד. אני לא נטשתי אף אחד, כל מה שאני עושה כאן אני עושה בשבילה. אתה צריכה אותך שם כדי להגן עליה. מה אתה עושה פה? אני מגן עליה. אם יש רעידות אדמה שקורות כאן כבר הרבה מאוד זמן במבוך הזה, ואם אני לא אעצור אותן בסופו של דבר הם יהרסו את הכל, כולל כל מה שנמצא במבוך הזה, שזה כולל כל הקומה שלנו. אז אתה באת לפה לחפש צדק. אני באתי לפה כדי למצוא צדק. הוא מסתכל על השניכם. הוא מדבר, אבל כל אחד שומע את זה בשפה שהכי נוח לו. גם כשהוא מדבר, למשל רגנר, אתם שומעים את זה בשפה שטבעית לכם. ואז הוא מסתכל על השניכם. גם אתם באתם לפה לחפש צדק. אני באתי לפה בשביל המשימה שהאלה שלי הביאה לי. אז זה נקרא צדק? או שזה נקרא עבודה? הוא גם מסתכל ונראה כאילו העיניים שלו הופכות להיות שקעים אינסופיים עם איזושהי להבה בוערת שם באינסוף, וגם זה מרגיש כאילו חופר לך את הנשמה. באת לפה לבזוז אוצרות חסרי ערך. לא, זה בא
באתי לעשות, זה על הדרך אני עושה, באתי פה בשביל אלה, אשר מצביעה לחרב. היא שלחה אותי לאסוף אותם. כן. למה לך לגנוב הצרות מאיפה שהם הגיעו בסופו של דבר? כי... הם גם ככה... יותר שימושיים לי. למה לא להשתמש בהם? הם פוזרו מסיבה מסוימת, וככה נראה כאילו הוא חושב על זה רגע, כאילו הוא... וכאילו הוא קורא בספר של שיר ומדפדף ככה לאט לאט. מה שאת מנסה להשיג חזק מדי. הגיוני שפיזרו את החלקים שלו. אבל זה מה שהאלה אמרה, אז... היא מחליטה בשבילי אם הם חזק מדי או לא. אולי האלה שלך שלחה אותך למסע שב. יכול להיות, אבל מה, אני אגיד לה לא? והוא מסתכל על אברוס. אתה פה בשביל כוח. כן? אתה לא תמצא אותו פה, אתה תמצא פה רק מוות. מוות הוא... סוג של כוח, אתה רוצה להגיד? לא, ולא מהסוג שאתה מייחל לו. בטוח. אבל אם אני אצליח, ואני לא אמור. אתה אגב, כמו במפה, אתה רחוק יותר מאיתנו? כן. עבור אז חצי מפחד, הוא מדבר מרד. התקרב קצת, אבל אני לא אהיה באמת באותו זה כמוכם. אז אתה... אני לא מחפש כוח, אני משיג כוח. אני מרגיש שהמקום הזה, ויודע שהמקום הזה הופך אותי לחזק יותר. האלה שלי שלחה אותי לראות, שלחה אותי לכיוון הזה, ואני מאמין שיש סיכוי. אני רוצה לזרוק אינסייט על אברוס. אוקיי. אפילו אני לא מאמין לזה. הנה, אז הרי אני אגיד לנו את הגלגול, ואברוס יחליט. לא. אלון מחליט אם זה deception או persuasion ומגלגל. ואז אני אנסה לשלוח לאלון מה נכון? באנו לגרסה הזאת. רגע, אז פשוט לגלגל כאילו? תגלגל את שניהם. תגלגל את שניהם ותגיד לרן מה זה. לא, לא, לא. אתה מגלגל אחד מהם וזה אמור להיות סודי. או אם אתה רוצה את החול לגלגל בהודעה פרטית אם אתה רוצה. כן. אז זה היו קוביות. רגע. שלחתי לך בהודעה פרטית. שלחת פה. כן, לא יודע, זה היה יותר מהיר. כן, אבל זה פרטי, רק אתה רואה את זה. זהו, להיות בטוח שרק אתה רואה את זה. כן, תתחיל חופשי להמשיך מכאן. אלון, זה אתה, לדבר. כן. רגע. בכל מקרה, פלנטר יודע מה האמת. כן. כאילו, כשהיא ממש חושבת אקטיבית לעצמה, זה פלנטר, הוא גם ככה יודע מה האמת. זה לא אפשר, אין שום צורך לנסות לשקר לו. אני מאמין. יכול להיות שאני אמצא פה את המוות שלי. ואם זה הדרך שהאלה רצתה, זה הדרך, אבל מה שאני אוכל אני אעשה כדי להשיג את הכוח והנקמה שמגיעה לי. אתם שלושתכם עובדים ביחד, מטרה משותפת. פחות או יותר, בערך. כן, אנחנו עובדים למען אותה מטרה והם מאוד נחוצים למטרה הזאת. הוא סורק את שלושתכם כשהוא מדבר על זה ואז הוא מתמקד ישירות על אברוס. אתה מוכן להקריב את החיים שלך למען המטרה הזאת? לא שמעת. אלון, לא שמענו. כן. או הנה, והוא לוקח צעד אחד לכיוונכם, יורד לגובה שלכם לרצפה. רגע אחד. אנחנו צריכים אותו בשביל המטרה הזאת חי, הוא לא יכול לעזור לנו
אם הוא ימות. הוא מתכוון שתעמוד ישר מולו. אני מאוד, אני אעשה דודג' ואני אהיה מאוד מוכן לזה. אל תדאג, אברוס, אם אתה תהפוך לאלמנט אני אהרוג אותך. הוא ישים לב כשאתה מנסה להתחמק ואתה רואה שהוא מאוד רציני לגבי מה הולך פה. אברוס, אתה לא חייב לעשות את זה. אם אתה מוכן להקריב פה את החיים שלך, אם אתה מוכן להישפט על ידי, אני אתן לחברים שלך את מה שהם צריכים כדי להשלים את המשימה. אברוס, החיים שלך, יש להם עדיין פוטנציאל, ואני מאמין שאתה יכול לעזור לנו גם כשאתה עדיין חי. ואז ככה, אתה רואה אותו כאילו, הוא מסתכל על אברוס ואתה רואה אותו קולט שנייה. כבר עשית משהו כזה בעבר, זה לא צריך להיות לך חדש. למה הוא מתכוון? די? אל תדאג אברוס, אני אתמוך בחלום שנחמדתי הבחירה שלך. אתה עדיין מנסה כזה תזזיתי או שאתה מוכן? לא, אני אעמוד. הוא מניח את ההצעה, אבל לייף, אני רוצה להשיג את המטרות שלי ולא שמישהו ייתן לי את הפתרון. אני חושב שזו מוזיקה נדרת של המצב הזה. אז אתה פחדן, כולכם פחדנים. הערך לחיים הוא לא פחדנות. הערכה לחיים וההבנה של המשמעות של לחיות ולעשות טוב בעולם הזה הוא לא פחדנות, זה דווקא אומץ. יותר קל למות ולא להתמודד עם החיים ועם מה שקורה בחוץ, אבל הרבה יותר קשה והרבה יותר אמיץ זה לחיות ולהילחם עבור מה שאתה מאמין בו. הוא פשוט מסתכל עליכם מאוכזב ומזלזל, וההקרבה הכי גדולה שכל אחד יכול לעשות זה למות למען האידיאלים שלו. אתם לא מוכנים לעשות את זה, כבר בחרתם בגורל שלכם. והוא מרים את החרב לעמדה מוכנה. You have been judged. ואני חושב שבגלל הסדר גודל של מה שהולך לקרות פה, אנחנו נעשה את זה שבוע הבא. אוקיי. כן, אז לא, אין לנו הירו פיסט, אין לנו סלסטיאל שעזור לנו בקרב הזה. נהדר, נהדר. למען אולי אפילו יותר טוב מזה, הוא עובר את ה... הוא עובר לעמדה מוכנה, הכנפיים שלו נפרסות, אתם רואים שעורקים של להבה עוברים דרך בין הנוצות שלו, עד שהקצוות של הנוצות הכי חיצוניות נראה כאילו הן נחרכות. האצבעות שלו כמעט עד הבסיס גם כאילו מתעטף, כאילו הן נשרפות. החרב שלו זוהרת ונראה כאילו כתר של אש נוצר לו סביב הראש, והעיניים שלו מאדימות תוך כדי שהן נשקעות. ופה אנחנו נעצור. נהדר, נהדר. נהדר. That's a great place to be. Indeed. למה פתחנו את הדלת עוד פעם? אני ממש מרגיש שכאילו לא הייתי בפוקוס ופתאום פותחים את הדלת. כי הייתה פה Submit and you shall be judged. איזה הימור קטן, מאוד מאוד קטן. אתה מקוטע או שזה רק אני? זה היה הימור מאוד רציני, לפתוח את הדלת של הבוס ופשוט להיכנס ולהמיד שאפשר לעשות את החלות בתוך. היי, תזכרו מה אמרתי. תזכרו מה אמרתי, לכל קרב יש פתרון שאינו קרב. כן, אבל אברוס לא רוצה להתוותר על החיים שלו, ערן, באמת. כן, זה כאילו, אברוס הוא פשוט לא הדמות, הוא... לא, הוא לא הדמות האירוע. אני באמת חושב על זה, וזה כאילו, הוא וויזארד. וויזארד, כאילו, סוג של בדפינישן שלהם, של כאילו, אני עושה את זה בעצמי, פאק גאדס, פאק זה. כן, העיקר שם,
לא, אני עושה את זה כי האלים שלחו אותי. אני לא עושה את זה רע, אני מאמין שהאלה עזרה לכוון את הדרך. אני לא מאמין ש... אני קצת מדמיין את הסצנה הקודמת ככה, בתור זה שאתה עומד מולו ואתה מפסיק להיות זזיתי לרגע, הוא פשוט מניח את החרב הענקית שלו על הכתף שלך. זה מרגיש כאילו מגע קל, והוא לא עושה שום דבר יותר מדי פורספול, ואז הוא אומר לך, אם אתה מוכן למות עכשיו, אני אתן לחברים שלך את מה שהם צריכים כדי להשלים את המשימה שלהם, ואז אתה כזה, thank you, I'll pass. אמרוס, באמת מאמין שהמלכת האלים כיוונה אותו, אבל כיוון, זה לא מעבר. כן, כיוונה אותך לכיוון הפלנטר, אמרוס. הקרייזי פלנטר. יפ, קרייזי פלנטר. לא יודע, אני כמו שאמרתי, שם אמרה, אם זה הבחירה שלך, אל תדאג, אני תומכת בך ב-100%. זה פסה, אם יכולים להתחיל. גם היית בוחר למות. טוב, כן, אז... כמה פעמים אנחנו יודעים בדיוק איפה הבוס נמצא? בדיוק, אז בדיוק. אז לא מתחתנו אליו. גם, זה הקטע הזה של, מצאנו דלת, היא נעולה, בואו ננסה להיכנס לו בכל הכוח, במקום לבדוק כל מיני, כל אפשרות אחרת לפני. היי, עשינו את זה, שלחנו את... היינו צריכים לשלוח את האנשוף קודם כל בשביל זה. למה שלחנו את האנשוף? הייתם צריכים אולי לבדוק מנהרות אחרות שפתוחות יותר. אנחנו צריכים לשלוח את מלודי. Just a suggestion. לא, הבעיה היא לא זה, הבעיה היא פשוט, אם הייתי מכין את האיר אופיסטי רציתי ואת הסמן סלסטי לפני שהיינו נכנסים, זה היה יכול לראות אחרת לגמרי עכשיו. נכון. כן, זאת אומרת, גם, זה נכון, זה נכון, הוא באמת אמר לכם, שהוא לא רוצה להיכנס, that's as far as he goes, הם רוצים את הפלנט, את המלאך, תפתחו דלת, תלכו עד הסוף. הייתם יכולים להגיד שם, let's put a pin in that, ונלך לנוח. לעשות משהו אחר. אני מבין, אבל אתה צריך לעשות שאני עשיתי פה להבין שאני עשיתי פה טעות. כי אני באמת לא ציפיתי שזה מה שיקרה. אז... אבל בגלל שאתה לא יודע מאחורי הדלת אתה צריך לא לקח את הסיכונים האלה. אמרו מלאך מטורף גם. כן. אוקיי, אני אסגור את השידור אם נרצה לדבר על עוד כמה דברים, נמשיך. How terrible it can be. מקסימום אנחנו... תקשיב, מקסימום תנסה לי לעשות לו רימוב קרס או משהו. ביי ביי. קרס מוכן, ביי. אין לי רימוב.